My bestie and your bestie. מה קורה אחי? טוב, מה הולך אחי? מה זה פה? בסדר. ארבע אחרונים. ארבעת האחרונים אחי. מה זה לב? יכול להיות שזה ללב. יכול להיות אחי. תגיד זה ללב. אין לדעת, אף פעם אין לדעת. דקה אני מסיים אחי, ממש דקה. הרבה אחרונים אחי, איגוד פיצי. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie is mine. Your bestie and my bestie. Let's go together. הילדים מתחילים לריב. Sit down by the fire. My bestie, she won't party. She ain't no peace from her heart. שלוש אחרונים, שני ועוד שניים. מה זה כאלה לצפות אתה חושב? לא לא אחי, אני... אני אבין גם אחרון. אחד אחד? Thank you.